אדם ששכן הוא לא אמר ברך עלינו, צריך לחזור. רק שיש לנו את התחלות, את הזכויות. אם הוא נזכר מיד כשהוא אמר, ברוך אתה השם, מברך השנים, יכול... אם הוא אמר רק ברוך אתה השם, יכול לומר למדי נחמקך. אם אמר ברוך אתה השם מברך השנים, יכול לומר שם ותן תלו אותה לברכה על כל פני האדמה. ולהמשיך ככה שפך ידוד. על כך שהוא אמר ותן תלו אותה לברכה. ואם הוא נזכר אחרי זה, אז יאמר מברך, יאמר בשומע התפילה, ותן תלו אותה לברכה על כל פני האדמה. ברוך אתה, אמר, לא נזכר, וחתם ברוך אתה השם של שומע התפילה. אם אמר ברוך אתה השם, יכול לומר למדי נחמקך, ואז יאמר ותן תלו אותה לברכה על כל פני האדמה. רק את המילה הזאת, את המילים האלה, ותן תלו אותה לברכה על כל פני האדמה. ויאמר שוב פעם, ברוך אתה השם שומע התפילה. לא שומע את הסידוק? חתם. אה? תראי איזה סידוק. חתם ברוך אתה השם שומע התפילה. יאמר שם ותן תלו אותה לברכה על כל פני האדמה. תחיל את המילה רצה, צריך לחזור בחזרה לברך עלינו. ואם הוא אמר לא נזכר והגיע עד יהיו לרצון האחרון, אז צריך לחזור בחזרה ל... גולי תפילות? מסופק חוזר. 30 יום, לא? מסופק ותוך 30 יום חוזר, כן. כל התפילות, תפילות של שבת. לא, אבל... גם, על זה. אני מזכיר את האנשים שכל הזמן מזכירים. אז זה רק ברך עלינו. לא חוזר אבל. מי שהזכיר, מי שטעה בימים האלה שאמר ברך עלינו במקום ברכנו, לא חוזר. כי הגשמים בזמן הזה זה לא סימן כלל. שומע גילי, מי שאמר ברך עלינו בימים האלו, לא חוזר. כי זה לא סימן כלל. זה אומר, אבל... שאם פעם הוא אמר, זה בסדר. ואז גם אם הוא מסתפק, גם אם הוא מסתפק, אז הוא לא צריך לחזור. הופך עולה עמו ישראל, ברך עלינו. הופך עולה עמו ישראל, ברך עלינו. הופך עולה עמו ישראל, ברך עלינו. ככה 90 פעם, ואחר כך הוא יסתפק מה הוא אמר, הוא לא צריך לחזור. כן, אם אתה מסתפק... לפעמים לא נדבק, אני מועיד, משבר לא נדבק, משבר אחר נדבק. אם אתה מסתפק, אם אתה מסתפק, זה לא נדבק. אבל אם אתה מסתפק, גם אם אתה מסתפק, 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 גורי הערים של דבוקה, אנחנו מביאים הרן אחידה שבברכת השנים אז יערער בליבו בקשה על הפרנסה ובשומע התפילה יבקש בפירוש ככה הם כתבו עכשיו, מי שבאמצע התפילה הוא התחיל את התפילה אז הוא נזכר, הוא זוכר, מונח לו בראש. אני התפילה הזאת צריך לומר ברך עלינו. אבל אחר כך, כשהוא הגיע למודים, הוא לא זוכר, רגע, מה אמרתי? אמרתי לו זה ברך עלינו. אני זוכר שבתחילת התפילה היה מונח לי בראש שאני צריך לומר. אבל אני לא זוכר מה אמרתי בסוף. יאמר או לא יאמר? צריך לחזור? מה אתה אומר לך? אם הוא מתכפק? הוא מתחילת התפילה זכר, אני צריך לומר ברך עלינו. עבר את הקטע של ברך עלינו, הוא הגיע עכשיו לרצה. מחר בלילה. אני לא יודע איך הוא יודע. הוא לא אמר. רגע, השאלה פה, אין בזה, אני חושב, כן, אני חושב, כאילו, אין לי כאן שכוונה. אם הוא כיוון, לומר, לא כאילו אמר, לא אמר. הוא לא זוכר מה הוא אמר. הוא זכר בתחילת התפילה שהוא צריך לומר, אבל עכשיו בפועל הוא לא זוכר. השאלה אם הוא לא מסתפק או לא מסתפק. למה לא? הוא אמר שאני אגיד... הוא מסתפק בכל מקרה. למה לא? שרוב הסיכוי שהוא כן אמר. שרוב הסיכוי שהוא כן אמר, בגלל שהוא זכר בשני התפילה.
משנה ברורה אומר ככה, אם ברור לו שהיה בדעתו לזכור מעין המאורע, כלומר שהיה צריך לומר, תל ומותר, ולאחר זמן מופלג נפל ספק בליבו אם זכר בתפילה או לא, אין צריך לחזור. ואם מתעורר לספק מיד אחרי התפילה, יש לחזור. זאת אומרת, אם זה בתוך כדי התפילה, הוא לא זוכר מה הוא אמר, או מיד כשהוא סיים את התפילה, הוא יצטרך לחזור. אבל אם אחרי שהוא סיים עלינו לשבע, אומר רגע, אמרתי או לא אמרתי? לא צריך לחזור. לא, ברור. לא ברור, למה? אם לאחר זמן מופלג, אין צריך לחזור. אין ספק שהוא שם. ואם מתעורר לספק מיד אחרי התפילה, יש לחזור. זה קורה. זה קורה לבן אדם, בזמן שהוא צריך לומר, יעלה ויבוא. אז הוא, כשהוא מתחיל כתפילה, אז הוא זוכר, רגע, היום זו תפילה של ראש חודש, אני צריך לומר, יעלה ויבוא. אחר כך, עשה עושה שלום, הוא הגיע לשים שלום, רגע, אמרתי אבל יעלה ויבוא או לא אמרתי יעלה ויבוא? הוא לא זוכר. אז אם זה תוך זמן שהוא עסוק עדיין בתפילה, צריך לחזור. אבל אם הוא כבר סיים את התפילה, עשה עושה שלום, עבר זמן, כלומר עבר את ההלל, הגיע הזמן קריאת התורה, פתאום רגע, עברתי יעלה ויבוא, עברתי ברך עלינו, כאן כיוון שכבר עבר זמן מופלג, לא צריך לחזור. למה? זה בינוניה. רוב הסיכוי שהוא אמר. כן. אם בזמן שהוא עדיין עסוק בתפילה, הוא מסתפק, אז כנראה שהוא לא אמר. הוא זכר בהתחלה והוא לא אמר. כי אם הוא היה אומר, אז הוא היה זוכר גם כן שהוא אמר. מסתבר. אבל אם זה עבר זמן מופלג, אז אני תולה לומר, אני מניח אותו שהוא זכר, כמו שהוא בהתחלה, בתחילת התפילה שלו הוא כן נזכר. ואם הוא יודע שהוא לא אמר? מה? הוא כבר הלכה, הוא כבר אמר את כל האלה, לא אמר את כל התחנות ארוך, הגיע הזמן כזמן קריאת התורה, ויש לו עכשיו מתחיל להסתפק אחורה, כאן אני יכול לומר שהוא כן אמר. אז הוא לא בספק. במה? אתה מוציא אותו מהספק. די, במה? אם עבר זמן. אם עבר זמן, כן. אני תולה לומר, בסדר, תמיד יהיה ספק, אני תולה לומר. לא, לא יהיה ספק, זהו. כלומר שמעיקר הוא כן זכר. לא, לא ספק, אם לא ספק אותך לא. הוא אומר, אבל הוא אמר, אז הוא יצא מה זה ספק? 50-50? לא. אם הוא עשיית את התפילה, אבל בזמן זה כבר 60-40. נכון, אבל זה 60-40, זה לא 100%. אז הוא אומר, זה כבר לא 50-50. כי הסבירות יותר שהוא אמר. אז עולה לו ב-50 ו-60. עוד הלכה מעניינת זה
המשנה הברורה מביא שאנחנו אומרים שכל 30 יום, אז אם הוא מסופק חוזר. מה העניין ב-30 יום? לשון, אוקיי. אני מרגיל את הלשון שלו. השולחן ערוך הביא את המהר"ם מרוטנבורג, שמהר"ם מרוטנבורג למד שאם אתה אומר 90 פעם אתה מרגיל את הלשון שלך, אז אתה מוציא את עצמך מידי ספק, ואז המשנה ברורה עושה חשבון. הרי בתוך ה-30 יום, בתוך ה-30 יום, אז יש 90 תפילות, יש, כלומר, קצת יותר מ-90 תפילות. אבל בתוך ה-90 תפילות האלו, יש מתוכן תפילות שאני לא אומר ברכה לנו. אז לכאורה אני אצטרך קצת יותר מ-90 יום, יותר מ-30 יום. 30 יום זה כולל לך גם את התפילות של שבתות. אז עכשיו, בתוך ה-30, התפילות של שבתות, אין לי ברכה לנו. אז לכאורה, אני אגרור את הספק גם אחרי יום ה-30. אומר המשנה ברורה, תמיד אני לוקח את היום המוקדם מביניהם. זאת אומרת, או שיהיה לי 90 תפילות, או 30 יום. המוקדם מביניהם, מן הסתם שאתה כבר הרגלת את הלשון שלך. מה הבעיה, אנוס? הוא לא התפלל יומיים? לא כזה. אני אומר, בלי קשר לאונס, גם אם הוא לא היה אנוס, בפועל, אין לך 90 פעם בתפילות, אין לך 90 תפילות שאתה אומר בהן במשך ה-30 יום. ואף על פי כן, משהו למוד בדרך כלל, מה שאדם רגיל, אחרי 30 יום, אז מן הסתם הוא יתרגל והגיל את הלשון שלו לומר ברך עליו, ולא ברכם. אז לא יצטרך לחזור. שאלה, 30 יום הוא מזיים בחשבון? הוא מזיים בחשבון? החתם סופר, הוא נקט שהחשבון של ה-30 יום זה מיום טוב הראשון של פסח. יום טוב ראשון של פסח. ככה אתה מספר, כן, הוא ככה לקט שהחשבון שהירושלמי אומר שכל 30 יום משהו למוד מזכיר. אבל שם זה מוריד אותה, לא? לא משנה, אתה יודע, אם מוריד אותה, לא משנה מה. לא, אבל אם אני אגיד משיב הרוח במקום מוריד אותה, אז אני צריך לחזור, אז אני צריך גם כן לתקן את עצמי. אז הוא אומר שמשהו למוד מזכיר, אז זה הולך על החשבון של הירושלמי שב-30 יום, זה הולך על המוריד הטל של יום ראשון של פסח. ואז משם הוא סופר 30 יום, והוא הגיע ל-101 פעם. כי יש לו את המוספין של שבעת ימי הפסח, כולל השבתות. אבל אין ברכה לנו. כולל, לא קשור לברכה לנו, המוריד הטל, הוא מחשבן את המוריד הטל. החתם סופר מעניין בתשובה בסימן כף, הוא מחשבן את היומיים שיש לנו, יומיים ראש חודש, כי בניסן, ניסנו לעולם מלא, יש לנו יומיים ראש חודש, הוא מגיע ל-101 פעם, החתם סופר. אז הוא אומר שלכתחילה צריך לחזור 101 פעם. רק הוא אומר, גם אני מודה שאם אדם חזר 90 פעם, אני אין לי כוח להורות נגד השולחן ערוך, שיצטרך לחזור. אם אמר 90 פעם, אז הוא הוציא את עצמו מידי ספק. ואחר כך הוא יסתפק, הוא לא יצטרך לחזור. אז זכרו מה יעשה 101. כן, חסד האלפים הוא אומר 103 פעם. הוא הוסיף עוד חשבון. רבי ברוך אומר 200. לא, לא, זה הכי הרבה, זה 103 פעם. למה? למה? למה אתם אומרים לחזן? כי בחזן, שהוא בחזן קבוע, 18 כפול 5, 90. אבל לא, אמרנו זה או יום, 30 יום. לא צריך 30 יום, יש לו 90 תפילות. או 90 תפילות, זה כמו שאתה מרגיל את עצמך, שתהיה 90 פעם. אבל חזן דווקא חזן. חזן יש לו פעם. כשאתה עולה חזן... הוא מגיל את עצמו... לא, אתה... יש שם לב. יש לך דיבות הקהל, אני אתן לב... זה כמו שם לב עליך. עשה דיבות, אתה בית, אתה עושה את כל הדיבות, אתה לא מפסבל. יאללה, אתה לא חזן. אני לא חזן. אתה חזן ראוי. בדרך כלל, בן אדם שחוזר מהבית הכנסת, עכשיו אתה לא תתעסק עם הטלפון שלך, אבל תתעסק עם כלום. תגיד אתה בינך לבין עצמך מהבית עד בית הכנסת, תראה שאתה מגיע ל-30 פעם, זה בחזור במנחה, בחזור בערבית, יום יומיים אתה עשיתי, סיימת את ה... יום אחד אתה יכול לעשות את זה. אני תמיד עושה את זה. תמיד אני עושה. אני אומר, אז יוצא לי כבר שאני אומר את זה יותר מ-90. אתה לא עושה. גם אם אמרת... גם אם אחר כך הסתפקת, אתה לא צריך לעשות. אין פעם אחת. שאלה. מה? אין פעם אחת.
עכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה הדין בן אדם שחזר 90 פעם? אחר כך הסתפק, מה הדין? לא חוזר. לא חוזר, למה? יופי, בורגל. מה הדין? בן אדם שהרגיל את עצמו 90 פעם, והוא תפס את עצמו שהוא טעה אחרי 90 פעם שלו. חוזר. אז הוא חוזר. בטח. יופי, בתפילה אחריה הסתפק. מה הדין? אמרתי או לא אמרתי? אמרתי. אתה הרי כבר... אמרת? מה אמרת? אבל אתה הרי תפסת את עצמך על חם ש... תהיית בוודאי. תהיית בוודאי. השאלה... אז החזקה לא עזרה לך. החזקה לדבר ודאי לא עוזרת. עברו 40 יום, 50 יום. אבל לדבר ודאי לא עוזרת, אבל לגבי צפק עוזרת, בוודאי אז מה עושים את זה? או נשאל אותך שאלה דומה. מה הדין אם עברו 40 יום? ולהסתפק? לא חוזר. עברו 40 יום, והוא תפס את עצמו על חם שהוא טעה בוודאי, אמר ברכנו, הוא לא אמר ברכנו. אז הוא חזר, קדים. בתפילה אחריה הוא מסתפק. רגע, מה אמרתי? אמרתי טוב או לא אמרתי טוב? מה נגיד? יש לכולם חזקה, נכון? יש לכולם חזקה. אבל אתה תפסת את עצמך בתפילה הקודמת שאתה לא אמרת טוב. אבל זה בוודאות. מה בוודאות? טועה, הוא יודע שאתה אמר. אבל כשאתה חוזר 90 פעם... כשאתה חוזר 90 פעם... אז זה בגלל שיש לך חזקה. ורק אני תפסתי את עצמי שהחזקה עליי לא פעלה. והראיה שבמנחה תפסתי את עצמי שאמרתי ברכנו ולא ברך עלינו. נכון, אבל זה בוודאות. כן, בוודאות. אז זה בירר לי שהלשון שלי עדיין לא התרגלה להגיד ברכה. לא, איך התרגלה? אם התרגלה, אז איך תפסתי את עצמי שאמרתי? זה בוודאות. מה זה חשוב שבוודאות, אבל... ודאי. אבל הלשון מורגלת עליה. מה הרעיון של התשעים פעם? אני מרגיל את הלשון. לפי הזמרה, נכון, הרב צודק, זה לא זאת. כי הוא לא יחזר. בן אדם שיש לו זמן פלמונאי. בן אדם, לא. לא, לפי השולחן ערוך הוא לא חילק. מה השולחן ערוך? השולחן ערוך אמר... אמר, אם יש 30 יום, לא מסופק, לא מה, כלומר, סבירות שמה. למה? חזקה, משהו למוד, מזכיר. נכון, אז הוא נשאר בתור החזקה. אבל הרי הוא ראה חזקתו. הוא יצא מהחזקה. בן אדם שיש לו זיכרון מצוין. הוא יודע, חבר זה לומד פעם אחת, דומה. בתור ה-30 יום לא מסופק? בתור ה-30 יום לא מסופק? אם הוא מסופק? לא אמר 90, לא אמר 90 פעם. למה? הוא מסופק, אבל יש לו זיכרון, כמובן, הוא... כשהיה לו זיכרון כזה, אז לא היה מסופק. אין, עדיין, לא משנה, עדיין יש לו את הספק הזה, אמר. אתה מוציא אותו מהחזקה? לא מוציא אותו מהחזקה. זה לא אותו דבר. זה לא אותו דבר. מה פתאום? שלך לא חילק? בתוך ה-30 יום אין חזקה, אלא אם כן אתה תחזור. נכון. אבל אחרי 30 יום יש חזקה על כל העולם, זאת אומרת, על כל אדם נורמלי. על כל העולם יש חזקה. זהו, על זה אתה לא יכול לחלק. אי אפשר לחלק. בלכן, בלכן, נכון. מה אתה לא אמרתי? אתם צוחקים על זה. סוכסקטי, קיבלת. רגע, מה אמרתי? עוד לא. לא, אני אגב חזר. יש איזה כתוב? זהו. חזרו בבן ישחי בעמוד צדי ג'. עדיף. בימות החווה, אם נסתפק שם הזכיר גשם בעמוד צד ג' סעיף ט"ו למטה, בצד שמאל למטה. בימות החווה, אם נסתפק שם הזכיר גשם, מה הדין בעמוד? עד 30 יום. אם הוא נסתפק, אז אומרים חזקה שהוא נזכיר גשם וצריך לחזור. אחרי 30 יום, שהוא נזכיר גשם. אחרי 30 יום, לא צריך לעשות. ואם נזדמן שאחרי 30 יום טעה, וברור לו שהוא טעה פעם או פעמיים, הוא חזר את התפילה. ואחר כך נזדמן בפעם אחרת שהוא יסתפק. מה הדין עכשיו על הספק הזה? בשבועות פתאום הוא יסתפק, אבל ברור לו שבל"ג בעומר הוא טעה. כתבתי, כיוון שכבר הוחזק 30 יום שלא טעה בהם, אף אגב דאחר 30 יום טעה, לא איבד החזקה. וכל אחד נסתפק, אמרינן שהזכיר כהוגן, כאשר הוא גר באותם 30 יום. גיור,
אם לא מוצק 30 יום שהזכיר כהוגן, אלא ברור לו שהוא טעה בתוך ה-30 יום, אז אין לו חזקת 30. פסל, אם תוך שני יום פסל את ה... כלומר, ביום ה-11 הוא טעה, בוודאות. פסלת את כל ה-11 יום. אז אין לו חזקת 30. נכון. ואז אם הוא מסתפק אחרי 30... עוזר. עוזר. ואם יתפלל 30 ולא נזדמן לו בהם שטעה בבירור, אלא נזדמן שנסתפק. ולכן חזר בשביל הספק. השאלה אם נתבלבל ביום העשירי. אם אתה צריך להוסיף עוד פעם אחת, או שאתה רוצה עוד 10 ימים. בתור 30? טעה ביום העשירי. כן, בתור 30, ביום העשירי, כן. או מוסיף עוד תפילה אחת. אבל אנחנו תמיד אומרים שיש שיטה כאילו לגרום לזה שאתה תייצר לעצמך חזקה כדי לחזור על זה. כלומר הוא מבטל את זה? לא, אני עדיין לא. אם בעשרה ימים הוא התבלבל וטעה. אם הוא החזק 30 יום, זאת אומרת שבתוך 30 יום היה ברור לו שהוא טעה. הוא חוזר על הימים האלה? לא, הוא ישיב הלאה, הוא מסתפק עד שהוא ייצר לעצמו חזקה חזקה. עכשיו זה מתבטל. הוא מסתפק, מה אבל? חלט בכסלו, חלט בכסלו. כן או לא? השאלה מה קורה אחרי 20 יום. הרי זה חוזר להתפלל. אם אחרי ה-30 חזר ומסתפק, הרי זה חוזר להתפלל ויתנה בדעתו קודם שאם לא טעה, תהיה תפילתו בתורת נדבה, ואם הוא טעה, תהיה בתורת חובה. לא נדבה. אם בתוך ה-30 יום הוא יסתפק ואחרי ה-30 יום, ואז הוא היה צריך לחזור. אין לו חזקה, אז אין לו חזקה. אז לא חזור. מאיפה מנו? הוא היום שטעם, כן, כן, כן. הוא טעה ביום ה-29? כן, כן. הוא עושה רק כדי שלא טעה. לא, לא, אבל אין לו חזקה, אין לו רצף. נפלה, נפלה. לא, אבל נניח בכמות של הפעמים שהוא אמר, הוא כן מתקשר. נניח, אז אבי קלקל גם כן. לא, אם זה קרה, אז הוא צריך להגיע ל-90, הוא לא צריך 30. אז הוא צריך עוד 3 ימים, עוד 10. הוא הגיע ל-90? הגיע ל-100. הוא הגיע ל-90 לא צריך לעזור, הוא עוד 90 או 30 יום. אבל אין לו רצף, אז שיגיד 90 פעם ברצף. אין לו רציפות. הוא צריך להגיד 90 ברצף. הוא לא מגיע. הגיע ל-90 או לא? הגיע ל-90 בסך הכולל. אבל בתוך ה-90 האלו הוא מעורב גם כפעמים שהוא טעה. אה. אז הגיע ל-95 טעה פעמיים. בסדר? בתוך ה-90 אבל יש לו 45-50. לא שווה. קיצור מתחיל מלכתחילה. הוא צריך 30 יום רצף. לא אומר, כי גם מעט קטן. או 30 או 90. שוב, חי, השאלה ששאלת מה קורה אם טעה ביום ה-29. אבל לא. רק ביום ה-29 יכול להיות שזה יהיה מרחב. רב יגיד לו בסדר. מה הדין בן אדם? מה הדין בן אדם שיגיד את הלשון שלו? לא. מה הדין בן אדם שהרגיל את הלשון שלו ואחרי שהוא הרגיל את הלשון הוא תפס את עצמו שהוא טעה ואז הוא חזר, ואחרי זה הוא הסתפק. מה זה הרגיל את הלשון שלו? הוא אומר אם נדמה אותו, ל-30 יום, נדמה אותו ל-30 יום או 30 יום או 90 יום. אני אומר, אם אנחנו אומרים פה ב-30 יום, מה כאן, לא יהיה באמת נכון, אם הוא נפל לו ספק ביום העשירי, ביום ה-12, אז מה, זה כאילו סטטיסטי. כל מה שהוא, כל העשרים האלה, לא נצטרך. הוא לא יכול לצרף אותם. אז צריך לספור מחדש את 30 יום. כן. אז אם אמרתי עכשיו לעשות 90 פעם, זה פעם אחת, אז... אמרנו, בטוח שלא טעיתי. או לספור 90 או 30 יום. זה כמו שאמרו 30 יום בסדר, ואחרי 30 יום הוא טעה, ואחרי זה הסתפק. ואז אני אומר שהוא לא סתר. זה לא חזר. מ-30 יום שאתה... זהו, זהו. 30 יום האלה לא היה לו ספק. כן. אמרו לו 30 יום בסדר. זה בדיוק אותו, כן. זה בדיוק כמו 30 יום, זה לא היה חשוב. השאלה הגדולה, אפשר להגיד לפני כן, היום, אפשר להגיד? הוא לא יכול לדעת, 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 אבל אתה שואל את עצמך, אבל אתה שואל את עצמך, מה זה קשור? הוא לא שמו לב, יש לנו בסוף בלי להפסיד, לא, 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 ל
פעם ש... אמרתי שאני אוהב.